פרק ג' הנני שולח מלאכי ופינה דרך לפניי, ופתאום יבוא אל היכלו האדון אשר אתם מבקשים, ומלאך הברית אשר אתם חפצים, הנה בא, אמר אדוני צבאות. ומי מכלכל את יום בואו? ומי העומד בהיראותו? כי הוא כאש מצרף וכבורית מכבסים. וישב מצרף ומטהר כסף, וטיהר את בני לוי, וזיקק אותם כזהב וככסף, והיו לאדוני מגישי מנחה בצדקה. וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים, כימי עולם וכשנים קדמוניות. וקרבתי עליכם למשפט, והייתי עד ממהר במחשפים ובמנאפים ובנשבעים לשקר ובעושקי שכר שכיר, אלמנה ויתום ומטה גר, ולא יראוני, אמר אדוני צבאות, כי אני אדוני לא שניתי, ואתם בני יעקב לא חיליתם. למימי אבותיכם סרתם מחוקי ולא שמרתם, שובו אלי ואשובה עליכם, אמר אדוני צבאות, ואמרתם במה נשוב? היקבע אדם אלוהים, כי אתם קובעים אותי? ואמרתם במה קבענוך? המעשר והתרומה. במארה אתם נערים, ואותי אתם קובעים הגוי כולו. הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, והיא טרף בביתי, ובחנוני נא בזאת, אמר אדוני צבאות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והריק אותי לכם ברכה עד בלידי. וגערתי לכם באוכל, ולא ישחית לכם את פרי האדמה, ולא תשקל לכם הגפן בשדה, אמר אדוני צבאות. ואישרו אתכם כל הגויים, כי תהיו אתם ארץ חפץ, אמר אדוני צבאות. חזקו עלי דבריכם, אמר אדוני, ואמרתם, מה נדברנו עליך? אמרתם, שב עבוד אלוהים, ומה בצע כי שמרנו משמרתו, וכי הלכנו כדורנית מפני אדוני צבאות? ועתה אנחנו מאשרים זדים, גם נבנו עושי רשעה, גם בחנו אלוהים וימלטו. אז נדברו יראי אדוני איש אל רעהו, ויקשב אדוני וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו ליראי אדוני ולחושבי שמו. והיו לי, אמר אדוני צבאות, ליום אשר אני עושה סגולה. וחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. כי הנה היום בא, בוער כתנור, והיו כל זדים וכל עושה רשעה קש, וליהת אותם היום הבא, אמר אדוני צבאות, אשר לא יעזוב להם שורש וענף. וזרעך לכם יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה, ויצאתם ופשתם כעגלי מרבק, ועשותם רשעים, כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם ביום אשר אני עושה, אמר אדוני צבאות. זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו וחורב על כל ישראל, חוקים ומשפטים.
הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום אדוני הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם, בן אבו והיקיתי את הארץ חרם. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. והשיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. פן אבו, והיקיתי את הארץ, חרם.